שמדובר בקבוצה שלמה של מגויסי בהיפ, שתפסו את עצמם רגע לפני ההתרסקות עם המשפחה. הם יצאו יחד משטיפת המוח של בהיפ, וכיום הם פועלים להוציא משם אחרים. מדובר בצעירים דרוזים בצפון. הערכים, ערכי המשפחה, גרמו להם להכריע ולהבין מה הם בעצם הנזקים שנגרמים להם בכל יום שהם מאמינים לאשל עזר וחבריו. הנה הכתבה של אסיה לדיז'ינסקיה, פורשים מבהיפ בצפון. בדצמבר 2015 שידרנו כתבה על חברת השיווק הרשתי בהיפ, הפועלת בשיטת הפירמידה ומתנהלת ככת פוגענית. הייתי אומר שהרגע הזה, שאנחנו חווים עכשיו, הדבר היחיד שאני יכול להשוות את זה, זה אם הייתי למרגלות הר סיני, מגיע עם לוחות הברית, אומר פרידה! לאחר השידור הגיע מבול של תגובות, בהן מהורים שהבינו לראשונה מה בעצם עושים שם הילדים שלהם. ההורים החליטו לאחד כוחות ולקיים מפגשי תמיכה, ואף הקימו דף פייסבוק המזהיר מפני המתרחש בחברה. כעבור חודשיים הגיע למבט שני פנייה מהצפון. קבוצה של צעירים דרוזים ביקשה להיפגש. הם קוראים לעצמם צוות הפורשים. כל מה שאכפת להם זה כסף ולא אנשים. כל מי שנופל בחברה בתקופה האחרונה זה רק הצעירים. הם הפכו אותנו לאנשים מצד אחד שקרנים, מצד אחד רמאים. אותו רמאי הוא הקורבן. חלה, בת 21 מג'וליס, נג'יב, בן 23 מהכפר כיסרה, ופייז, בן 29 מבית ג'אן. שלושתם חוזרים בהדרגה לחיים, אבל הרשמים מבהיפ עדיין ניכרים על פניהם, בסיפוריהם ובחשבון הבנק שלהם. And who by a fire, who by a water, who in the sunshine. האגף הצפוני של החברה פועל בכפר יסיף ומרכז אליו יותר מ-300 פעילים, ובדומה לסניף הרמת גני מציג מודל עסקי שמעלה הרבה סימני שאלה. צוות הפורשים מספר על טראומת בהיפ שלו, שגם כאן התחילה בהבטחה מתוקה לאושר גדול. אבא שלי עשה ניתוח לב כשהייתי בכיתה ד'. היה לנו עסק, היה אבא קבלן גדול, היה לנו עבודות עפר ופיתוח וכל זה. אמרו לו אסור לעבוד. וגם אבא היה קצת בחובות ומכר את כל הכלים שהיו לנו, אז אני עזרתי לו, לקחתי לו כל מיני הלוואות. כשקיבלתי את ההודעה בפייסבוק על החברה הזאת, בהיפ, אמרתי, יאללה, בוא אני אנסה, אולי אני יוציא עוד 1,000 שקל, 2,000 שקל, זה יעזור לי. אני פתחתי עסק לאשתי, שילמתי איזה 120,000 שקל. פתאום אני שומע על עסק בינלאומי ב-4,500 שקל, 5,000 שקל, אז זה נשמע הזוי. הולכים על זה. זה האייבלו וזה האינדיגו. זה האמריקאי וזה המוצר שהם משתמשים בו. 1,150 שקל נראה לי, שילמתי מכס על שניהם. 1,150? 1,150 שקל. המוצרים עדיין תקועים לי כאן, לא מכרתי כלום. אני מבחינתי השקעתי בחברה הזאת יותר מ10,000 שקל, בזבזתי. לא החזרתי אחוז קטן מההשקעה שלי. במקום להביא כסף למשפחה, אני לוקח מהמשפחה. אני לוקח מאשתי בשביל לתדלק וכל זה, אז אין, זה דבר, בשבילי זה השפלה. אז בבהיפ קוראים למשפחה הזו משפחת הפורשים. כל אלה מי שנפגעו בבהיפ הלכו ביחד והקימו משפחה חדשה שהיא נגדה. וזאת האמת, אני מרגישה אליהם שייכת והיא מרגישה משפחה. כי במשפחה הזו יש לנו כאילו מטרה אחת, שהיא להפסיק את החברה הזו, להפסיק את השקר שלהם. 3 אנשים, 3 חלומות מנופצים, והם לא לבד. זולתם נקלעו לבהיפ מאות צעירים המחפשים מסלול עוקף אל המיליונים. בהיפ יודעת בדיוק מה צריך לעשות, על איזה כפתור ללחוץ כדי להביא בשר טרי לחברה. אנחנו לא ציידים שאנחנו הולכים לצוד, אלא אנחנו דייגים. אנחנו זרקנו חכה ואנחנו מחכים לראות מי בא. התחלתי לחזור לבית ולהגיד לאמא שלי, אני אחראית על זה, אחראית על זה. והיא תמיד אומרת לי, איפה התוצאות? הם משקרים לך. אמא שלי התחילה לומר לי שהם משקרים לי. אז כאן התחלתי להבין שאני לא לידרית בכלל. בהיפ סוחרת החלומות הגדולה, הופכת כל צעיר מבולבל
ללידר, מנהיג. בחברה הדרוזית, כאשר המשפחה מפקפקת בתואר החדש, הם מתמוטטים. וכך כתבה חלה להוריה בתקופת ביהיפ שלה. בחברה נותנים לי להרגיש מוצלחת, ואתם לא אוהבים אותי. אף פעם לא אהבתם אותי. המאסתם עליי את החיים. אתם גורמים לי לאחל לכם למות. תעזבו אותי לנפשי, כי אני נשבעת שאתאבד. תעזבו אותי, די. אני שונאת אתכם. הם אומרים יש ויש ויש ויש, ולכולם עוברים ליד המשרדים. לא רואים רכב חדש. הלידרים, חלק מהם נוסע בטרמפים. חלק שיש לו רכבים מ-2006, 2005. זה אותו רכב שיש לי לעבודה. עובד באדמה, בחקלאות. אני לעבודה, יש לי רכב 2005, והלידרים יש להם רכב 2005. הכספים שהם גובים סתם, כאילו זה גניבה. בשביל לעשות עבודה, אנחנו צריכים להיכנס למשרד, בתוך הבית של הלידר, והלידר עוד גובה מהחברי צוות 20 שקל כניסה. זה הולך נקי לכיס. כשמזכירים אולם, אומרים, זה העסק שלכם, אז אנחנו כולנו צריכים להשתתף בעסק. היינו משלמים את ה-20 שקל, אבל אחרי שהוא עבר לבית שלו, למה שאני אשלם 20 שקל, מישהו יכול לגנוב את ה-20 שקל האלה, הוא יכול לגנוב מיליונים. הכי מוזר שלא ידעתי מה יוצא אם אפגוש קוסם. תקשיבו, אבא ואמא שלנו לא מחויבים להצלחה שלנו. האחים שלנו לא אכפת להם מההצלחה שלנו. חוץ אכפת בעולם, אכפת לו מההצלחה שלנו. שאף אחד לא יצליח לעצור. על המחיר ששולם עבור הזכות לעבוד בביהיפ, מספר צוות הפורשים בגילוי לב. אבל יש דברים שקרו שם, בצפון, שהשאירו צלקות וסודות שהשתיקה עדיין יפה להם. הגעתי למצב שלא היה לי לקנות חלב לילד. לא יודעים מה יהיה מחר. מתי ייגמר מה שיש לנו במקרר, המקרר התרוקן. נסגרו בפניי כל הדלתות. בעלי הגיע למסקנה שזהו, אני והוא מתגרשים. אמרתי לו, תן לי להצליח. אמר לי, אם את הולכת עוד פעם בביהיפ, אני ואת זהו. ותשכחי גם שיש לך בת. אבא אומר לי, עזוב אותך מהחברה הזאת. בסוף אמר לי, או אני או החברה. אם החברה יותר טוב מהבית, אז תהיה בחברה. סיפרתי את זה לאפליין שלי, אז הוא אמר לי, עזוב אותך מאבא, תעזוב את הכפר, תבוא לגור איתי בירכא. הרגשתי שחסר לי משהו, שהבת שלי לא אומרת לי אימא. פתאום הסתכלתי שהבת שלי לא רוצה אותי, היא רוצה את אימא שלי. הרגשתי שאני מפסידה את כל העולם. יש אנשים שוויתרו על הלימודים שלהם, יש אנשים שוויתרו על הכפר, על המשפחה, וגרים גם במשרד, בתוך המשרד יושנים. הגעתי למצב, אני יושב באיזה וורקינג גרופ, אשתי שולחת הודעה, אומרת לי, אם אתה לא עוזב את העבודה הזאת, אני עוזב את הבית. ראיתי לי מהר את ההודעה, אומר לי, תגיע הביתה, תשב איתה, תגיד לה. תסביר לה על החברה, ואם היא מעדיפה לעזוב את הבית, תגיד לה, תעזבי את הבית, אתה יכול להתגרש ממנה בעוד שנה, אתה תראה לה איפה אתה תהיה ואיפה היא תהיה. כשהילדים שלך יגדלו, הם יגידו, עזבת אמא, בשביל שאנחנו נחיה בכבוד. אני בתור אבא שילמתי מחיר גדול עם הילדים. يعني بعدك انت زعلانة على هالشيء؟ أنا كنت زعلانة عليك مش زعلانة على شيء ثاني لأنه كانوا الأولاد من دونك وأنا من دونك. محل تسكر شهرين وما كانش في أي ربح ثاني. حتى إنه كنت يعني أجمع المصاري اللي كانوا معي عشان أقدر أشتري فيهن لأولادي يعني كلها شركة نصب واحتيال يعني بس شركة حكي ومظاهر أكثر من هيك ما فيش يعني شرح. أفيلوا يعني يلبسوا أشياء ثقيلة ويعني حتى إنه فايز كان نفسه يروح يشتري جاكيتات وأواعي من أثقل إشي بس إنه إيش وهو في هاي الشركة هو عم بربح هو عم إيش عسكين إيش عسكين عشان انه اعبر شوية وقت مع ناس كنت اخذها معي على الوركينج جروب صح عشان اقدر اشوفها. وين كنت تروحي معي؟ رصيف.
אנחנו עכשיו בכניסה לכפר יאסיף. זה בהיפ. פה את רואה את השלט. צד ימין זה המשרדים. בהתחלה הייתי מרגיש, כל פעם שאני בא לפה הייתי מרגיש שאני בא להצליח. היום אני מרגיש שזה המקום שהפסדתי בו הרבה. הנה הלידרים בחוץ. צוות הפורשים מהצפון שואב עידוד מהקבוצה, בעוד שבמרכז העוזבים את בהיפ נותרו בודדים. ההורים שלהם פנו למשטרה, שכרו עורך דין ומחכים לאישורו של החוק נגד כתות פוגעניות בכנסת. בינתיים הם מספרים על תופעות לוואי קשות, משברים אישיים, בכי הנמשך ימים, כעסים וטיפול פסיכולוגי אינטנסיבי. לעומתם בצפון, צוות הפורשים מעניק למי שרוצה רוח גבית ומנסח בבהירות את מטרותיה של הקבוצה. התחלנו לקשר בין אנשים, והיום אנחנו כמעט 50 פורשים, זה מי שאנחנו מכירים אותם. כן. זה 50 פורשים מהצפון. יש עוד אנשים שהם פרשו אבל לא מתגלים, ואנשים שהם בתהליך פרישה. כן. מקווים שיפרשו. בהיפ זה כמו פח פתוח. כולם עוברים מעל הפח. מי שנופל בתוך הפח, זהו, הבן אדם אבוד. אנחנו חייבים לסגור את הפקק של הפח. יש את המכסה, אנחנו מרימים את המכסה, סוגרים את הפח, כולם יעברו מעל הפח הזה בשלום. הפורשים בביפ, אשל עזר בחברת ביפ, לא הגיבו עד לרגע זה על השאלות שלנו, ועד כאן, בעניין הזה לפחות להפעם, שמעתם, אנחנו עוקבים.